בעולם שבו מלחמה ביקשה למחוק זהויות, קמו נשים שבחרו לשמור על זהותן, לא באמצעות נשק, אלא דרך מחט, חוט, בד ויצירתיות. תערוכת גיבורות במוזיאון העיצוב חולון לוקחת אותנו למסע מרגש של סיפוריהם של נשים שגם בשעות האפלות ביותר בחרו לא לוותר על האנושיות. כאן מוצגים הדגמים המאוירים של מעצבת האופנה המוכשרת היהודייה, הדי סטרנד, שנספתה בשואה. הדגמים שדמיינה על הנייר הופכים ומתגשמים לבגדים אמיתיים שנלבשים על ידי דוגמניות בצוגת אופנה. סיפור התערוכה מתחיל בסצנה של בגדי עיצוב יוקרתיים בימים שקדמו למלחמה. שחזורים ופריטים מקוריים, דגמים מרהיבים המייצגים את תור הזהב של פראג בשנות ה-30. פראג שנחשבה למעצמת אופנה בשנים שקדמו למלחמת העולם השנייה. במוזיאון נפרסים עשרות פריטי לבוש, אביזרים, תצלומים ועדויות ממלחמת העולם השנייה ואחריה. תקופה שבה חומרי גלם היו נדירים והחיים עצמם שברירים מאי פעם. נשים תפרו בגדים משאריות בד, ממצנחים, משקים ישנים, ציירו גרביים על רגליים חשופות, עיצבו תכשיטים מחומרים מאולתרים, וכל פריט כזה מספר סיפור של תושייה, אומץ ותקווה. בתערוכה נחשפים סיפורים אישיים של מעצבות, תופרות, נשים שגם תחת רדיפה, מחזור ופחד, התעקשו לשמור על זהות, נשיות וכבוד עצמי. האופנה כאן איננה רק יופי, היא כלי הישרדותי, רגשי ותרבותי, היא הצהרה, היא מחאה שקטה, היא דרך להיאחז בחיים. גיבורות היא תערוכה על נשים, אבל לא רק לנשים. היא תערוכה של רוח האדם, על היכולת לבחור ביצירה במקום בייאוש, על כוח שנולד דווקא מתוך חולשה. באוסף החפצים מצויים פריטים מקוריים השמורים במוזיאון יד ושם. בין הפריטים חזייה מאולתרת שנתפרה מבטנת מעיל. ליד הפריטים מתקופת המלחמה יצירות מאוחרות יותר שמסמלות שיקום, תקומה ועתיד חדש. התערוכה מסתיימת בסיפורה האופטימי של שורדת השואה לאה גוטליב, שעלתה לישראל בחוסר כל והקימה אימפריית בגדי ים בשם גוטקס. בבריכת שחייה עצומה מוצגות קולקציות אייקוניות של גוטליב. האופנה התגלתה כדרך לשרוד את התופת וגם כגשר לחיים שאחרי המלחמה. תערוכת גיבורות מזמינה אותנו לעצור, להתבודד ולהיזכר שגם בזמנים הקשים ביותר אפשר לבחור באנושיות.